ברוכים הבאים לפיין, פרויקט פשוט מושלם. כאן תמצאו בדיוק את מה שביקשתם ורציתם וקצת יותר. מיקום מושלם, תכנון מושלם, עיצוב מושלם ואיכות חיים מושלמת. פרויקט פיין באר יעקב של חברת פרץ בוני הנגב הוא ההזדמנות שלכם להיות ראשונים לעבור לחיות באזור שכולם ידברו עליו. באר יעקב, הדבר הבא במרכז הארץ. באר יעקב מעניקה לכם איכות חיים של יישוב כפרי ירוק בלב אזור מגורים מבוקש המתאפיין בעלייה מתמדת בערך הנכסים. כל זאת רק 15 דקות מתל אביב. בנייתו של כביש 431 תאפשר גישה נוחה וחיבור בין נתיבי איילון לכביש 6. בנוסף תיהנו מנגישות גבוהה לאזורי המסחר והשירותים בבאר יעקב ובסביבה, מקרבה לתחנת הרכבת, ממערכת חינוך מתקדמת המציבה את הילדים במרכז, וממרחבים ירוקים, גני משחקים ומתקני פנאי. התכנון הייחודי של פרויקט פיין ובנייתו בצורת מניפה מול הפארק מעניקה לכל אחת מהדירות נוף לפארק מהמרפסת. כל אחת ואחד מכם יוכל ליהנות מנוף ירוק ופסטורלי מהבית, ומפארק מטופח הכולל אגם מלאכותי, מדשאות וצמחייה עשירה, מתקני משחקים ומתקני ספורט ופנאי. שלושת הבניינים בני 16 הקומות כוללים מבואה מפוארת, מעליות מהירות, מועדון דיירים וחדר כושר. לבחירתכם מגוון דירות בנות 4, 4.5 ו5 חדרים, מיני פנטהאוזים ופנטהאוזים מפוארים. הדירות בעיצובו של האדריכל אילן לוי מהוות אבן דרך בסטנדרטים של איכות, נוחות ועיצוב, ומציעות מפרט איכותי ומגוון הכולל בין השאר ריצוף גרנית פורצלן, תריס גלילה חשמלי בסלון, תשתית למיזוג מרכזי, מטבח יוקרתי עם משטח אבן קיסר, ארונות בחדרי הרחצה, סוויטת הורים מפנקת, חשמל תלת פאזי ועוד. פרץ בוני הנגב, המשפחה שבונה למשפחות, העניקה בית חם לאלפי משפחות בישראל. פרץ בוני הנגב משמשת כיזם, כקבלן המבצע וכחברה המשווקת של כל הפרויקטים שלה. התוצאה היא מענה מושלם לכל הצרכים, הבקשות והחלומות שלכם. ביטחון בקנייה, בנייה מהירה ויעילה, ליווי צמוד, שירות מעולה ובעיקר בית שנעים לחיות בו. אנו מחכים לכם בבית הבא שלכם. פרויקט פיין, פשוט מושלם.